היום נכין אוזני המן לפורים, כמובן. נגוון קצת את המתכון הקלאסי של הפרק, שלדעתי הוא באמת הכי טעים, אני לא מוותרת עליו אף פעם. אבל הפעם אני אוסיף קצת שוקולד, כי אני אוהבת שוקולד ואני לא יכולה להתאפק, אז תהיה כאן מלית מדהימה של פרק ושוקולד. נתחיל מבצק פריך, שגם לו יש איזה משהו מעניין. אני מוסיפה יחד עם הקמח, גם כף שמרים טריים. אני לא מטפיחה את הבצק, אבל יהיה לו ניחוח מדהים של שמרים. וחמאה קרה חתוכה לקוביות. בשלב הזה שהבצק שלי כולו פירורים, אני מוסיפה אבקת סוכר, כף מים וחלמון אחד. אני ממשיכה ומאבדת ממש קצת קצת רק עד שנהיה בצק. עכשיו יש לי בצק מוכן ואני שולחת אותו למנוחה. הבצק הזה הוא בצק נפלא גם לדברים אחרים. אם יש שאריות אפשר להכין פשוט עוגיות פריחות ומעולות. אפשר גם להכין כל מיני כאלה גלילות גוזים ותמרים. מהבצק הזה הוא בצק כל יכול. לפני שאני מצננת ושולחת למנוחה, אני קצת משטחת, זה יקל לי על הרידוד אחר כך. ואני מניחה במקרר. בזמן שהבצק נח, אני מכינה את המלית, כוס חלב, חמאה, דבש, וסוכר. אני רוצה שהסוכר יימס בפנים וגם החמאה. לתוך קערה אני מוסיפה את הנוזל החם בזהירות. ואליו פרק טחון טרי. ככל שהפרק טחון בסמיכות לעשייה, ככה הוא יהיה טעים יותר ופחות מר. אז זה חשוב. ופירורי ביסקוויט עם העוגיות. מערבבת. כשהתערובת מוכנה, אני שולחת אותה לצינון ורק אז מוסיפה את החלבון והשוקולד. החלבון אני לא רוצה שיתבשל, והשוקולד אני לא רוצה שיימס. אני משמנת אבנית אפייה עם חמאה. הבצק נח, הוא מוכן כבר לרידוד. אני מקמחת בעדינות משטח, לא יותר מדי. לוקחת רק חצי מהכמות. אני אוהבת גם לקמח את המערוך. ואני מרדדת כמו עוגיות פריחות, דק. הנה הבצק שלי ממש דק. ככל שהוא דק יותר ככה, העוגיה שהיא אוזן המן בעצם, מקבלת יותר דגש במילוי ופחות בבצק. אם אין לנו חותכן עוגיות, אפשר לעזר כמו סבתא שלי בכוס הפוכה. זה גם עובד נהדר. וכאמור, משאריות הבצק אפשר להכין דברים נפלאים אחרים. עכשיו שהתערובת קרה, אני יכולה להוסיף את החלבון. ואת השוקולד. אני מניחה כף מהמלית במרכז כל עיגול. מהמלית שנשארה, אני יכולה להכין כמובן עוד אוזני המן, פשוט להשאיר את זה במקרר במהלך ימי החג, או להכין עוגת שמרים עם פרק, זה מלית שטובה להרבה מאוד דברים. ואני מקפלת אוזני המן, שזה בעצם כיפול משולש שכזה, ובעזרת קצות האצבעות אני מהדקת את הקצוות של הבצק אחד לשני. אני מעבירה לתבנית המשומנת שלי. התנור חם 180 מעלות ורק מחכה לאוזני האמן. כדי לנצל את התבנית ואת הגודל שלה, אפשר לראות שאני מסתדרת לפי הצורה הזאת של המשולשים. אני
אוזני אמן חמימים ונהדרים, אני מפדרת אותם מעט עם אבקת סוכר. וממש צריכה להתאפק, לא לזלול את כולם, עוד טרם נגמר החג.